להיות גם שוטר טוב וגם שוטר רע? עשינו קצת קיצוצים. נו, את רוצה להישאר בצינוק למשך שארית חייך, או שאת רוצה להאשים את קוזמו? לא! בבקשה? לא! טוב, די לשוטר הטוב. תאשימי את קוזמו! להאשים את קוזמו? בהתחלה, כשפגשתי את קוזמו והתאהבתי, כתר בראש, רציתי אותו לצידי. זה נכון, הוא לא מושלם, לא ביקח וגם לא חכם, ובכל זאת אני שלו והוא שלי. ובכל מקום שעברנו, ועם כל טעות נוראית, לא נשאר אלא להודות זו אהבה אמיתית. כבר המון משימות ספרנו, והרקעות משונות, בסוף אני מרחף איתו. על כפיי אותה רימה, למרות שאני גר עם אמא, כשראיתי אותה ידעתי זה זה. ולמרות הריח ברגליים ומקלחת פעם בשנתיים, היא אוהבת אותי גם אם אני כזה. אני עושה לה מחוות יפות, גם אם דורש המזון, וגם אם כרגע אכלתי זה הזמן לשחייה. ולי זה לא משנה כלל אינני יודע חשבון, עוד אני מרחב שם איתה. ולמרות שנשפטנו וסיכוי כמעט שאיבדנו, לא נורא כל עוד אנחנו יחדיו. נלחם על חיינו, נלחמת בשביל שנינו, וכל שנשאר לשלב ידיים עכשיו. לפעמים אני מנדדת, לעתים הצעת כזו, ויותר מדי דורשת. אוף, זה כל כך נכון. דבר אחד כבר ברור לי, זה פשוט מרגיש לי נכון. כל מה שיש לי, אתה כל מה שיש לי, מה שיש לי תרצה.